כלומר, מה שאני רוצה להגיד, הדברים הטובים, אנחנו לא צריכים להמציא. את האנשים הטובים, אנחנו לא צריכים להמציא. אנחנו צריכים לחבר. הם שם. הם מדברים. הם עושים את הפרויקט כמו שאתה עושה את הפרויקט שלך. הם עושים את החברה כמו שאתה עושה את החברה שלך. אתה חלוץ לא פחות משום אחד אחר. והוא חלוץ כי הוא לוקח והוא עוזב את החברה הגדולה שלו. אנשים חושבים שהייטק זה איזשהו מקום של זוהר, שזה האקזיט, שזה הצילומים האלה בוול סטריט. מה זה הייטק? יושב אדם עם בת זוגתו, או אישה עם בן זוגה, עובדים בחברה גדולה, ומקבלים החלטה במטבח, אחרי שבקושי הם גומרים את החודש, באמצע הלילה, שהם מוכנים בחמש או שש או עשר השנים הבאות, לקחת את הפנסיה ואת ההבטחה ואת הדברים שהחברה הגדולה נותנת, לשים אותם בצד ולקחת סיכון בשביל משהו שמרתק אותם. לבנות משהו חדש. אלו החברה האלה. החבר'ה האלה לא מצליחים לחסוך, ובקושי שולחים את הילדים שלהם לבתי הספר כמו שצריך. החבר'ה האלה הם לא זה. ובארץ מבקשים מהם ללכת ללימודים, לפעמים להתנדב בשנת השירות, ללכת בצבא, ללכת אחר כך לאוניברסיטה, ללכת אחר כך למינויים, להיכנס ולעבוד, והם נוסעים חלק גדול מהחלק האחר של החברה הישראלית. שלא משתתף בחלק מהעשייה.